תקשורת כימית היא סוג של שפה. וככל שיש לנו יותר מילים בשפה הזו, הרי היא יעילה יותר. הדבר אותו מצאנו הוא שיש כמו סיגנל בדמעות, יש מסר כימי בדמעות. כלומר, בדמעות יש איזושהי מולקולה או צירוף של מולקולות, שכשהאדם דומע או דומעת, המולקולות האלה משתחררות לאוויר העולם ויכולות להתאפס על ידי מי שמסניף אותם, אין להם ריח נתפס, ועם כל זאת, במי שמסניף אותם, הם משנים רמות הורמונליות, הם משנים תפיסה ומשנים פעילות מוחית ומשנים התנהגות. להפתעתנו, ראינו שהסנפת הדמעות האלה, למרות שהן חסרות ריח, השפיעה באופן מובהק על רמת העוררות המינית, ובאופן יותר ספציפי הורידה את רמת העוררות המינית. כל הנעריח, 3, 2, 1. מה שגילינו זה את המילה לא, לפחות בהקשר של פעילות מינית. יכול להיות שיש לה משמעויות אחרות בהקשרים אחרים בהתנהגות, אבל בהקשר של פעילות מינית גילינו את התרגום הכימי למילה לא, ומובן מאליו מה היתרון האבולוציוני, אם תרצו, ההתנהגותי, בזה שהמילה הזאת תהיה ברפרטואר המסרים הכימיים שבני אדם יכולים לשלוח זה לזה. אנחנו מנבאים למשל שאותו סיגנל שמפחית עוררות מינית מאוד ייתכן והוא גם מפחית אגרסיה, וזה נושא שמאוד מאוד מעניין אותנו ואנחנו מתכוונים לחקור אותו בהמשך.